שלום לכם, אתם נמצאים איתנו כאן בערוץ טוב, אתם יכולים לעקוב אחרינו באתר האינטרנט וביוטיוב ובכל הרשתות החברתיות. נמצא איתנו יוסי לוי, מנכ"ל עמותת נצח יהודה. שלום לך יוסי. שלום שלום, צהריים טובים. שלום לך. יוסי, אתם בעצם, אתה מנכ"ל עמותת נצח יהודה, שבעצם העמותה שלכם עוסקת, מתווה, בעצם מסייעת לתלמידי ישיבות, להתוות להם איזה שמסלולי גיוס בצהל, נכון? נכון, בהחלט. אנחנו עוסקים בליווי של החיילים החרדים בצהל. העמותה הייתה שותפה לחזון הגדול של הקמת הנחל החרדי, גדוד נצח יהודה וכל המסלולים החרדים בצהל, והיום יש לנו עוד פעילות מעבר שקשורה לשילוב חרדים. הבנתי, ובעצם אנחנו נמצאים כרגע בימים שהם קצת סוערים, שבעצם אנחנו מדברים על חוק הגיוס, חוק הגיוס לתלמידי ישיבות. יש מספר מתווים שאנחנו שומעים עליהם, באיזה אופן בעצם יקבלו תלמידי הישיבות החרדים פטור מגיוס. בוא תעשה לנו קצת סדר בנושא הזה. כן, אני אגיד ככה, יש קודם כל הליבה של הסיפור הזה זה סוגיית גיל הפטור. גיל הפטור לנערים חרדים אשר לא בוחרים לשרת בצה"ל ומקבלים את הזכות להיות תחת הקטגוריה של תורתם אומנותם, הם נדרשים להיות תחת הקטגוריה עם דיחוי משירות צבאי עד לשלב שבו הם מקבלים פטור. היום גיל הפטור עומד על 26, מדברים על להוריד אותו ל-23, וכרגע ביום האחרון כבר נוצר שיח חדש סביב הורדת גיל הפטור לאזור גיל 21, שבעיניים שלנו זה צעד שהוא פשוט לא נכון ולא ערכי ולא מקצועי, וכל היבט שניתן לומר על להוריד לגיל 21, אנחנו מתנגדים לזה בכל תוקף. הגישה שלנו שאומרת שאנחנו מתנגדים לזה מדברת אך ורק בפרספקטיבה מקצועית. אנחנו מאמינים שגיל הפטור צריך להתייצב על גיל 23, כפי שעמדת שר הביטחון יואב גלנט וכפי עמדת צה"ל, מתוך עמדת צה"ל, צה"ל פחות נוקט עמדה, זה עניין ממשלתי, אבל עמדת משרד הביטחון, מכיוון שאנחנו מאמינים שצריך לשלב חרדים בצה"ל, לא 10%, הרבה יותר מזה, כל מי שאין תורתו אומנותו, כל מי שלא לומד בישיבות, וזה 10%, נדרש היום להגיע ולשרת בצה"ל, לשרת בשירות אזרחי, לתרום את חלקו ולהשתלב בכלכלה בצורה טובה ואיכותית. אז תקן אותי יוסי, אם אני מבינה נכון, זאת אומרת, יש פה קצת מצב אבסורדי, מכיוון שאני מבינה שמשרד האוצר הוא זה שרוצה בעצם לתת פטור לתלמידי ישיבות מגיל 21, כמו שאתה בעצם אומר, נכון? ובעצם אתם מבקשים 23, שזה בעצם יהיה דומה, מה שאתם מבקשים שזה יהיה דומה בעצם לתלמידי הישיבות הדתיים. לא, נכון? היום, זה לא מדויק, כי היום אין פטור היום. תלמידי ישיבות שאינם חרדים לצורך העניין, יש להם דיחוי עד לשלב מסוים שהם מתגייסים בו, הוא רוב מוחלט, ומי שלא מתגייס הוא משתווה למגזר החרדי בהקשר הזה, אין דברים שונים. החוק הוא אמור להיות שוויוני בהקשר הזה, בסדר? אבל מה שאני אומר זה לא עמדת משרד האוצר, האמת שאולי כן, אני פחות בקיא בעמדה, בצלאל סמוטריץ' כשר האוצר מסייע רבות לשילוב חרדים, אני לא חושב שזה עניין אישי שלו. יש עמדה של כלכלנים במדינת ישראל שאומרים בואו תורידו את גיל הפטור, עזבו כבר משירות חרדים בצהל, תשלבו אותם בכלכלה. עכשיו אותם כלכלנים צריכים לפתוח את... אז הם כבר ויתרו על הרעיון של גיוס חרדים. זה לא רק זה, אני גם אומר, אותם כלכלנים שמדברים על הורדת גיל הפטור לגיל 21, חייבים להסתכל על ההיסטוריה. בהיסטוריה זה נוסח, חוק טל, ועדת טל, שמונתה בשנת 98 אם אני לא טועה, עד שנת 2000 הציגה את המסקנות שלה. כשהיא הציגה בשנת 2000 את המסקנות, היא אמרה בוא נייצר מושג שנקרא שנת הכרעה. בשנה הזאת חרדים יכולים לצאת ללימודים ולהשתלב. זה פשוט לא עבד. המדינה אומרת בשנת 2005, חוק טל לא הוכיח את מטרתו ולא רלוונטי. למה זה לא עבד? כי חרדים שרוצים לצאת לשוק העבודה, ההבדל בין 21 ל-23 הוא לא דרמטי. והם ייצאו בכל מקרה. חרדים שרוצים לצאת לשוק התעסוקה עם פריון גבוה, ולהיות באמת תורמים למשק כל הכלכלה, הם צריכים לעשות איזה דרך מתכונת שמאפשרת להם להשתלב בצורה נכונה. והמתכונת הזו היא שירות צבאי, אנחנו רואים מה קורה לבוגרים שלנו. ככור היתוך. זה, כן, אני לא רוצה להגיד את המושג כור היתוך, כי פחות מדבר אליי. אנחנו הפוך, דווקא אצלנו חרדים שמשרתים, שומרים על הזהות שלהם, על תורה ומצוות, ולא הופכים להיות לצורך העניין ישראלים. זה לא הנקודה.
אבל הם כן הופכים להיות אנשים בעלי יכולת, משמעת עצמית, חוסן אישי, לבוא ולהשתלב באקדמיה, לבוא ולהשתלב בתעסוקה איכותית, להקים עסק, ואני רואה, יש לנו מאות מהנדסים, מאות עורכי דין, מאות בוגרים במשק, מאות מוצלחים, ושילוב חרדים באקדמיה מצד שני, נכשל. כלומר, שילוב חרדים לא דרך צבא, לא תורם לכלכלה בצורה שמדברים עליה הכלכלנים. אז אנחנו אומרים, בואו, תעצרו רגע, תהיו חכמים, תשקיעו בשילוב חרדים בצהל, תשקיעו בתוכנית אחת רצינית שמושקעים בה, גם חשיבה וגם תקציבים, ואז תראו את האחוזים עולים בשירות חרדים, ותראו את הסיפור הזה של חרדים שמשתלבים בכלכלה גם עולה, ואז האיום הדמוגרפי של המגזר החרדי כבר לא יהיה כזה איום. אז שוב, אז אני מנסה לחזור על זה, אז אתם בעצם אומרים, בוא, אנחנו כן רוצים להתגייס לצהל, מה שבעצם לא שמענו נגיד לפני מספר שנים, ולעומת אותה אוצר, בא ואומר, לא, אנחנו רואים אותם, את החרדים, את בני הישיבות, ככוח יצרני, ורוצים ישר ככה במסלול, בקו ירוק, מסלול ירוק, לשלב אותם בשוק העבודה. זה מצב שהוא קצת חדש, מצב אפילו מוזר. כי חלק מהמחאות שאנחנו שומעים בחוץ, הכוונה המחאות שהן נגד הרפורמה, אנחנו שומעים גם קולות שבעצם קוראים לחברה החרדית להתיישר, כמו כלל האוכלוסייה הזאת, זאת אומרת, בין היתר לעשות את הגיוס. ואתה אומר, כן, אנחנו רוצים, אבל כנראה שיש מניעה. תקן אותי אם אני טועה. כן, אז לא רוצה להגיד, תראה, אני בכוונה מתנתק משני דברים. אחד מהסוגיה הפוליטית, אני לא אדם פוליטי, אני א-פוליטי לחלוטין, פחות מעניין אותי מי אמר 21 ומי אמר 23. אותי מעניין דבר אחד, שנער כמוני בגיל 17-18 יבחר לשרת בצהל אם הוא לא לומד תורה בישיבה. זה לא המצב היום, היום רק 10% בוחרים להגיע לצהל, אפילו פחות 9% משנתון. וכולנו יודעים שאין 9% שאין תורת אמונותם, יש הרבה יותר. וזה לא קורה, בסדר? לא בוחרים להגיע לצהל. מה שאני אומר בעצם, לא יודע עמדת אוצר לא אוצר, אנחנו לא רוצים להגיע למצב שבו גיל הפטור יורד, למצב שהוא לא מאפשר לחרדים להשתלב בצהל, ונער כמוני, בגיל 19, שאומרים לו, בעוד שנה וחצי יש לך פטור, אני לא אתגייס לצהל, אין סיכוי. וזה היה הורס לי את כל התהליך שהיה לי בזכות הצבא. אני היום כבר דוקטורנט, אחרי תואר ראשון ושני, כי הצבא נתן לי את היכולת לשבת וללמוד את הכישורי חיים, את הסיבולת הזאת, את כל הדבר המנטלי, נוצר לי בצהל, לא פחות בהסתובבות לפני כן. ולכן אני אומר שהדבר הזה, אם רוצים באמת לשפר את הכלכלה, תעשו רגע עצור, קחו תוכנית רצינית לשילוב חרדים בצהל, תשקיעו בתקציב, לא דיבורים, תקציב, ממשלת ישראל, כי הצבא מתאמץ, משרד הביטחון מתאמץ, אבל אין תוכנית ממשלתית עם תקציב. אז זה לא רציני, זה לא עוזר. תעשו אני עצור. אני מבינה. אני מבינה, יוסי, אתה יכול קצת לדבר איתנו במספרים, בעצם כמה אחוזים אנחנו מדברים, על כמה בעצם תלמידי ישיבות שהם בעצם כן היו מעוניינים להשתלב או מתאימים להשתלב בצבא? אז קשה לעמוד את זה, אף אחד לא יודע מספרים מדויקים. ברור לי שעל כל אחד שמתגייס, שיש לפחות 3-4 שיכולים להתגייס ולא מתגייסים, כי הציבור כציבור בסוף לא מכווין לשירות צבאי, ונער אומר לעצמו, עדיף לי למצוא איזה פתרון, איזה דיחוי זמני ולמרוח אותו עד שאני אקבל פטור ולעבוד בפיצה וכל מיני דברים כאלה. יש לא מעט, אין, שוב, אין עומדן מדויק, אני לא רוצה בכוונה להגיד אחוזים, אני לא מכיר, אני חקרתי את זה המון. איזושהי הערכה גסה של מספרים, על כמה אנחנו מדברים? ועדת חינוך של הכנסת בפברואר 23, יושב ראש הוועדה יוסי טייב, הציג נתונים שמדברים על מעל 6,000 בני נוער נושר, במצב נתון נושר מוחלט. נושר ללא אף מסגרת, מעל 6,000. אני אומר לכם שמתגייסים בשנה לצהל, 1,200, זה הכל. איפה כל שאר האלפים האלה, הם לא באים לצהל. זה המחדל המרכזי, ועל זה אנחנו מתעקשים. אז אני אומר, נכון, עד היום זה לא קרה, אבל יש סיבה למה זה לא קרה. אם מדינת ישראל הייתה משקיעה ובודקת ובוחנת את עצמה, ואז אומרת לא הצלחנו, אז אולי אפשר לדון על כל סוגיית השילוב בכלכלה, כבוס לכלכלה. אבל כרגע כשהמדינה לא ניסתה תוכנית רצינית, בעיניי זה, גם אני חושב על החברה הישראלית שאומרת, סליחה, אנחנו נוסעים בנטל הסכנת חיים בשירות קרבי, בסדר? בנטל האתגר המטורף במגוון השירותים בצהל. אני מדבר עכשיו על אלה שבאמת במערכי הלוחם ולוקחים על עצמם סכנת חיים. למה רק אנחנו לוקחים סכנת חיים? למה המגזר החרדי, מילא המגזר שלומד תורה,
הרבה מאוד גם במגזר החילוני תומכים שימשיך ללמוד תורה. אבל למה מגזר חרדי שלא לומד תורה, לא מגיע לצהל? מגיע במספרים מאוד נמוכים. זה אבסורד שגם ערכית לא ניתן להכיל אותו, ואז באים ואומרים, בוא נוריד את גיל הפטור, בוא נוריד אותו לגיל 18 וזהו. שלא, אף חרדי לא יתגייס, לא צריך, נסתדר לבד, וכל החרדים הולכו לכלכלה. זה דבר שהוא ערכית לא מתקבל על הדעת. ולכן אני, הטענה שלנו מאוד ברורה בהקשר הזה. הדברים שאת אומר מאוד מעניינים, אני חושבת שהם קצת שונים מהקולות שאנחנו שמענו בשנים האחרונות שקשורים לחברה החרדית, ולכן מה שאתה אומר הוא בעצם קצת מזכיר לי אולי את הידיעה שפורסמה לאחרונה בעיתון הארץ, נראה לי, על כך שבעצם האשימו את עמותת, את החיילים שבעצם מגיעים מנצח יהודה באיזשהו סוג של אלימות, ורוצים להעביר אותם לאזור מהגדה לגולן. אתה בעצם התנגדת על דברים, אתה יכול קצת לספר לנו בעצם מה קורה בנושא הזה? אני יכול לספר, אבל זה, איך אומרים, זה סיפור שהוא לשמחתי נגנז, כי הוא פשוט לא נכון. ההחלטה של צה"ל להעלות את גדוד נצח יהודה לרמת הגולן התקבלה שנתיים לפני שהיה כל אירוע או דיון כלשהו לגבי נצח יהודה. בהחלטה מקצועית בלבד, הגדוד היה הרבה שנים בגזרת יהודה ושומרון, מודד עם 1,000 פעולות מוצלחות בשנה, זה פשוט פסיכי, צריך להבין, 5 פלוגות בגדוד, כל פלוגה צריכה לצאת לפעילות מבצעית כמעט כל לילה, תכפיל, תעשו מכפלות של פעילות מבצעיות, מגיעים כמעט 1,000 פעילות מבצעיות בשנה שהגדוד מבצע, בהצלחה רבה, וזה פשוט לוקח לוחמים לקצה, וההחלטה המקצועית של צה"ל הייתה לומר, רגע, בוא נעצור, ניקח את הגדוד לאזור שבו הסיטואציה הצבאית קצת יותר רגועה, ואז נחזיר אותו חזרה ליהודה ושומרון, הגדוד הולך לחזור בקרוב ליהודה ושומרון, מבחינתנו זה הברכה לקחת אותו לברייק, סוג של ברייק ברמת הגולן, הגדוד צריך להיות בחזית הלחימה, יש שם לוחמים עם רוח, עם ערכים, הם הוכיחו את עצמם, המפקדים שלהם מאוד מעריכים אותם, המפקדים שהם מפקדים על הגדוד מלמעלה וגם קולגות מאוד מעריכים את הגדוד, אותו קנה לפלוגות החרדיות, פלוגת עומר גבעתי, צנחנים, פלגת הנגב וחיל האוויר, אלו פלוגות עם המון המון הערכה בצה"ל, שאיפה היא בסופו של דבר לראות את הסיפור הזה הולך ומתגבר, וזה חובה, חובה אזרחית, חובה ערכית, ואנחנו עוסקים בזה כל הזמן, האמירות. אני בכוונה הזכרתי את המקרה הזה, יוסי, מכיוון שאתה טענת בין היתר, שבעצם זה איזה שהם אמירות תקשורתיות שבעצם באות להציג את הגדוד הזה, את הגדוד שהוא בעצם מורכב בעיקר מחיילים חרדים, כגדוד קיצוני, שצריך להוציא אותו מצהל. השאלה עם האמירה הזאת שלך, שאתה בעצם התבטאת ככה בתקשורת, בעצם מתחברת למה שאמרת לי קודם, שיש איזשהו אינטרס בסופו של דבר של ממשלה, מסיבה כזאת או אחרת, לא כל כך לשלב את את החרדים בצהל. אז אני רוצה להפריד. ממשלת ישראל זה פוליטיקאים כידוע, מוכשרים שנבחרו על ידי הציבור, ובעיניי הם לא עושים מספיק לשילוב חרדים בצהל. בסדר? צהל כל יום עוסק בשילוב חרדים בצהל. זה דבר כל כך מורכב שכל יום ישנה התמודדות. הצבא רואה בגדוד נצח יהודה כגדוד מצוין. זה בכלל לא פתוח לדיון. גם ממשלת ישראל ברובה מעריכה את שירות חרדים. יותר מזה, הגדוד לא יכול להיות גדוד ימני או כמו שניסו להגדיר אותו. גדוד כל צהל זה חיילים וכולם יש להם מפקדים וכולם א-פוליטיים. הגדוד מורכב בעיקר מחרדים. יש גם אחוז ציונות דתית, אבל בעיקר מחרדים. מי שמכיר את הציבור החרדי יודע שהציבור החרדי הוא לא כזה ימני, הוא ציבור מאוד פרגמטי. והציבור החרדי אי אפשר לתאיל אותו, ודאי לא כאמין, כאילו זה לא רלוונטי. לכן כל השיח סביב הגדוד שמנסה לצייר אותו בצורה קיצונית, או לומר שצהל לא רוצה, צהל רוצה בשילוב חרדים, עובד על זה קשה, סגן הרמטכ"ל ביקר בגדוד נצח יהודה לפני 3 שבועות, הוא לא סתם ביקר, הוא רוצה לחזק את הגדוד ולשפר אותו. רח"ט עומקה פועל לשפר את הגדוד כל היום, אגב ביטחוני חברתי, כל כך הרבה גורמים עוסקים בשדרוג וחיזוק של גדוד נצח יהודה מלא כובעים, וזה פשוט לא להכיר את העובדות, מה שנכתב שם. מי אחראי לדברים האלה? זה התקשורת? זה פוליטיקאים? קיצוניים בחברה הישראלית שלא רוצים לראות חרדים בצהל. מאוד קשה להם לראות שאנחנו מביאים חרדים לצהל, שמביאים בשורה, עושים מהפכה, סוף סוף אחרי עשרות שנים שהחרדים נתנו דיחוי, שהממשלה נתנה דיחוי, דחיית גיוס לכל החרדים,
משנת 99 זה לא הסיפור, מתחילים לעבור חרדים לצהל, וזה כן, משנת 99 שהיו 30 חיילים, היום יש 1,200 בשנה, זה מעל 3,200 חיילים חרדים בצהל, זה לא מספיק. הטענה שזה לא מספיק היא טענה לגיטימית, אבל האם זה כמות גדולה והיא כבר על חזור, וכבר זה היסטוריה שחרדים לא באים לצהל? זה עובדה, אנחנו רק הולכים ומתקדמים בכיוון הנכון. הוא לא גדלים בצורה מספיק. אבל אנחנו הולכים בכיוון זה, בהחלט אמירה מפתיעה שאתה אומר, אנחנו רוצים צהל מעודד, אבל אין איזושהי ככה תמיכה, אין איזשהו עיגון, אין איזושהי דחיפה מצד המדינה, שזה בעצם שונה מהקולות שאנחנו שומעים כל הזמן בחברה החרדית, שקוראים לחרדים להתגייס, וחושבים שבעצם אני חושבת שהראייה הכללית של חברה הישראלית, שהחברה החרדית לא מעוניינת, ולא להפך מה שהצגת עכשיו, ולכן זה מאוד מעניין. תגיד לנו רק לסיכום, אני צריך לסייג את זה, אני לא דובר של החברה החרדית לצורך העניין. אני לא מייצג את ההנהגה החרדית, אני מייצג את מי שכן מתגייס מהמגזר החרדי. האם אנחנו כמות לא קטנה? בהחלט, אנחנו הולכים וגדלים. אבל בשורה התחתונה, הנהגה כהנהגה לא תומכת בגיוס לצה"ל. מה שכן, אפשר לראות בשנים האחרונות שהם כן רואים בנו כאחד הפתרונות. לא הפתרון האידיאלי תמיד, אבל אנחנו היום אחד הפתרונות שהיום מחנך חרדי. רואה שהילד יש לו תהייה, יש לו בראש את האופציה של שירות בנצח יהודה מנחל החרדי. זה לא היה בעבר. וזה הפריצה דרך. כן, אני מבינה. תגיד לנו רק, יוסי, לסיכום, בעצם עם שלל המתווים, נראה לי שלושה כרגע מתווים מוצאים, יש לנו בעצם הגבלה של זמן, נכון? עד יוני צריך בעצם לחוקק חוק. נכון. או בוא תעשה לנו סדר רק בדבר הזה. אני, תראי, אני לא... יהיה לי קשה לפרט את כלל המתווים, כל מתווה מורכב מאוד, שוב, הסוגיה המרכזית היא גיל הפטור. בסופו של דבר, עד סוף מאי נדרשים לחוקק את חוק הגיוס, אחרת לא יהיה, לא חוק ההסדרים, לא תקציב, שום דבר לא יתקדם, כמובן לא תקציב מדינה. שוב, אני באמת, זה אני משאיר לפוליטיקאים, אני לא שם. אותי מעניין שבני נוער חרדים שלא משרתים בצהל וצריכים לשרת בצהל כי אין תורתם ומונותם, יגיעו מיד לשירות צבאי, זה מה שמעניין אותי. אתה לא... מאמין שהקול שלך יישמע? אני מקבל פידבקים. מאוד משמעותי, כן. אני בקשר עם שר הביטחון, אני בקשר עם ההנהגה החרדית, אני מקווה שהם לא... שורה תחתונה, אני מאוד מקווה שהם יאמצו את ההמלצה שלנו לא לרדת מתחת גיל 23. אני אפנה גם לשר האוצר, אני חושב שהוא יכול להיות רתום לסיפור הזה. בעיניי כל מי שקשור לסוגיית שילוב חרדים חייב להבין שירידה מתחת לגיל 23 תפגע מאוד בשילוב חרדים בצהל וגם בעולם התורה, דבר שהוא פשוט לא נכון. טוב יוסי, תודה רבה, למדנו, השכלנו וככה טעמנו קצת עם מה קורה בחברה החרדית, תודה רבה על הדברים. תודה לכם. נשתמע, תודה. תודה רבה לכם, צופים יקרים, אנחנו נפרדים, תעקבו אחרינו ביוטיוב, באתר האינטרנט וברשתות החברתיות. להתראות.